שריר הלב הוא אחד המקומות הפגיעים ביותר בגופנו, והפגיעה בו עלולה להיות קטלנית. הפתרונות המערביים רבים ומגוונים, לא נדבר עליהם היום, אבל מסתבר שגם לרפואה המשלימה יש מה להציע. שלום לעמוס זיו, מוסמך למדעים, שהוא מטפל ברפואה סינית ומנהל אגף המחקר לרפואה משלימה בבית החולים אסף הרופא. מהי הבעיה המרכזית של הלב? אוקיי. אתה הזכרת את הנושא של תפקוד הלב או אי ספיקת לב כנושא המרכזי. בעצם אי ספיקת לב במצב שבו הלב, התפוקה של הלב היא נמוכה, כלומר הכושר שלו לספק את הדם ללב הוא לא עומד בעצם בצריכה שלו. הלב חלש במילים פשוטות. המחלה הזו היא מחלה מתמשכת, היא מחלה שבעצם מתדרדרת. כי מה שקורה זה הגוף מנסה לתקן את הבעיה על ידי זה שהוא גורם ללב לכווץ בעוצמה רבה יותר, ולאורך זמן השריר מתעבה ומתעייף, ולכן זו מחלה שנקראת מחלה פרוגרסיבית, שהיא בעצם מתקדמת. מחלה מתקדמת. נכון. למה זה קורה? יש מספר סיבות לאי ספיקת לב. כמו שאמרנו, בעצם אי ספיקת לב זה ששריר הלב לא פועל כמו שהוא צריך לפעול. הוא לא פועל כמו שהוא צריך לפעול ממספר סיבות. הסיבה הראשונה זה שיש מחלה שנקראת coronary artery disease, זו בעצם מחלת עורקים כליליים. כלי הדם שאמורים לספק דם ללב עצמו נסתמים לאט לאט, סקלרוזה, ובעצם שריר הלב לא מקבל את כמות הדם שהוא צריך והוא מתעייף. אולי נחדד פה, ששריר הלב עצמו זקוק לדם כדי להתכווץ. נכון, חשוב וכלי הדם שמזינים את השריר עצמו, לא הדם שזורם בלב וזורם לגוף. נכון. אז הם נסתמים, ואז השריר לא יכול להתכווץ. נכון, בהחלט. הלב הרי הוא שריר שפועל כל הזמן, ולכן הוא באמת צריך אספקת דם כל הזמן תקינה. התקף לב גורם בעצם לאובדן של אספקת דם ללב באופן פתאומי לאזור שיכול להיות נרחב, וממש לגרום למוות של חלק מרקמת שריר הלב, אוקיי? ואז באמת התפקוד הלבבי הוא ירוד. זו סיבה שנייה. אם יש מוות של חלק משריר הלב, זה מה שקוראים בשפת העם התקף לב. נכון, התקף לב. ואז אותו חלק שמת הופך לצלקת ולא מתכווץ. הוא לא מתכווץ, בדיוק. סיבה נוספת יכולה להיות בעיה במסתמים של הלב. בעיה במסתמים של הלב יכולה להיות בעיה מולדת. אדם נולד עם איזשהו מום, אוקיי, במסתם, כתוצאה מזרימה לא נכונה של הלב. המסתם אמור בעצם לגרום לדם לזרום בכיוון מסוים. כשהמסתם לא נסגר טוב, אוקיי, ויש דליפה, אז הלב בעצם עובד קשה יותר, לאט לאט שוב מתעבה, ושוב לאט לאט מאבד את צורתו. מאוד חשוב להדגיש. ללב יש צורה מאוד מאוד מיוחדת. הצורה של הלב בעצם מאפשרת לו להתכווץ בצורה יעילה. ברגע שהצורה שלו משתנה מסיבה כלשהי, הוא עובד פחות טוב. אז אם אחד מהחדרים או מהעליות מתעבים, הפעילות הזו של הקיבוץ היא חלשה יותר. אז בעיה מסתמית יכולה לגרום לזה, ואולי אחת הבעיות הנפוצות ביותר היא יתר לחץ דם. יתר לחץ דם בעצם זו מחלה שגורמת ללב לעבוד קשה יותר. הוא עובד קשה יותר, לאורך זמן הוא מתכווץ יותר קשה. שוב, כל שריר, כמו שריר בחדר כושר שאנחנו עובדים איתו כושר לאט לאט, גדל ומתנפח. הלב מאבד מצורתו, ושוב בעצם הפעולה היא לא טובה. אבל כשאנחנו הולכים למכון כושר, אנחנו רוצים לנפח את השרירים. אנחנו מנפחים את השרירים הפריפריאליים. ואז זה טוב, אבל אם אתה מנפח את שריר הלב, נכון, זה לא ככה. זה לא טוב. מה הם הסימפטומים? מה מרגישה הפציינט או החולה כשיש לו אי ספיקת לב? אדם שסובל מאי ספיקת לב בראש ובראשונה מתלונן על עייפות, אוקיי, על קוצר נשימה במאמץ, ולעיתים רבות גם על סחרחורות, אוקיי? יש ממש ירידה בתפקוד, ואי ספיקת הלב מדורגת לפי מספר שלבים. ה-American Heart Association, איגוד הלב הקרדיאלי האמריקאי, מדרגת אי ספיקת לב ב4 שלבים לפי בעצם קושי בתפקוד. סימפטומים נוספים יכולים להיות הפרעות קצב, דפיקות לב, ובצקות, של קרסוליים, של גפיים, לפעמים אפילו באזור הפנים. אנחנו יודעים איך הרפואה הקונבנציונלית מטפלת בזה? זריקות, חומרים משתנים, חומרים שמחזקים את הלב. מה לגבי הרפואה הסינית? מה הגישה של הרפואה הסינית באי ספיקת לב? אוקיי. אולי חשוב קודם כל בשביל להבין בכל זאת טיפה מה עושה הרפואה הקונבנציונלית כדי להבין מה עושה הרפואה הסינית. המטרה היא קודם כל לעזור ללב לפעול. איך אפשר לעזור למשהו לפעול? אפשר לעשות את זה בשתי דרכים. 1, להקל עליו עומסים. 2, לחזק את הפעולה שלו. אוקיי? הדרך להקל על עומסים של הלב זה בעצם להפחית מהלחץ שיש עליו. הלחץ שיש עליו נגרם על ידי לחץ דם ולחץ נוזלים. אוקיי? הרפואה הקונבנציונלית נותנת תרופות שנקראות משתנות, או משתנים, קבוצה של... הדיורטיקה. דיורטיקה, נכון. להוציא נוזלים, נכון, להשתין. נכון, על מנת להקל על הלב, אוקיי?
דבר נוסף שהרפואה הקונבנציונלית עושה, היא בעצם גורמת ללב לעבוד לאט יותר. היא נותנת את אותם חסמי הבטא או בטא בלוקרים שגורמים ללב לעבוד מעט יותר לאט, אוקיי? הרפואה הסינית, ובכלל אפשר לומר את זה לרפואה הסינית, יודעת לעזור לתהליכים, אוקיי? ולכן אחד הדברים המעניינים ביותר זה בעצם אותם מרכיבים פעילים שיש לנו לדוגמה בצמחי המרפא, שיש להם אפקטים שמשפרים את תפקוד הלב. איך הם משפרים את תפקוד הלב? הם עוזרים, נקרא אפקט איונוטרופי חיובי, משפרים את כוח קיבוץ שריר הלב. זה דוגמה אחת. דבר נוסף, חשוב לדעת שחולים עם אי ספיקת לב, יש פה איזשהו תהליך של כדור שלג. כי מה שקורה זה שבעצם הלב מתכווץ, אוקיי? וקשה לו, אוקיי? ברגע שהלב קשה, הגוף מפעיל את המערכת הסימפתטית, ובעצם גורם ללב לעבוד חזק יותר, אוקיי? לאורך זמן אמרנו שהבעיה הזו גורמת להידרדרות של המחלה. מערכת עצבים סימפתטית היא אותה מערכת עצבים שגורמת לנו לרפלקסים של בריחה ושל סטרס, אוקיי? ולכן חולים עם אי ספיקת לב מאוד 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 חשוב להוריד את רמת הסטרס שלהם. אחד הדברים שדיקור סיני יודע לעשות בצורה פנטסטית, זה בעצם להוריד את רמות המתח, את הסטרס, וזה מאוד מטיב עם חולי לב. היום, דרך אגב, ישנם מחקרים שמראים שהדיקור באופן ישיר גורם לאותו אפקט איונוטרופי חיובי, בעצם של קיבוץ שריר הלב. זה דבר אחד. דבר נוסף, שישנם, אולי הייחוד של הרפואה הסינית זה שהיא לוקחת את אותה הבחנה של אי ספיקת לב שיש למטופל הקונבנציונלית, ובעצם בונה תת הבחנות, כלומר, 5 אנשים יכולים להגיע למרפאה אליי, ויש להם אי ספיקת לב, אבל טיפול בהם יהיה שונה. למה? מפני שהרקע האבחוני, האינדיבידואלי של כל אדם, שהביא אותו לאותה מחלת לב, הוא שונה. ולכן הטיפול הוא טיפול פר בן אדם או פר אדם, ולא פר המחלה. היית רפואה? כן. זה ההבדל בין הרפואה הקונבנציונלית והרפואה ההוליסטית או האלטרנטיבית, שהיא מתייחסת לחולה ולא למחלה. נכון. אבל הפרינציפ הוא אותו פרינציפ של הטיפול, כלומר, מתייחסים לאותם אלמנטים. ואגב, גם ברפואה הקונבנציונלית השתמשו בצמח מרפא שנקרא דיגיטליס, ויצרו ממנו את הדיגוקסין. נכון. ופה משתמשים בצמח מרפא סיני שקוראים לו צ'ונג צ'ונג צ'ה, או שם אחר, שעושה דבר דומה. נכון. ועוד מילה אחת, הדיקור הוא זה שמפריש את האנדורפינים ומרגיע. נכון, אנקפלין למשל, זה אותו אנדורפין שבעצם גורם גם להרגעה, אבל גם לשיפור קיבוץ שריר הלב. אני חושב שאחד הדברים שחשוב להדגיש זה בעצם שהרפואה האינטגרטיבית, אנחנו קוראים לה, אנחנו כבר לא קוראים לה לא אלטרנטיבית ולא משלימה, הרפואה המשולבת, באה בנוסף לטיפול התרופתי וכמובן לתהליך האבחון. כלומר, הרפואה הסינית יודעת להצטרף בצורה מאוד מאוד יפה לרפואה הקונבנציונלית, ובעצם לשפר את התפקוד של המטופל, למנוע או לטפל בתופעות הלוואי של חלק מהתרופות, ויש לא מעט כאלה, ובעצם לשפר את התפקוד הלבבי, והרבה פעמים לעצור ואפילו לשפר את מהלך המחלה.